23 במרץ 1998, רחל מרגלית גרינברגר, שושנה חן, כפר מל"ל, ישראל. הרעיון בעברית. שמי שושנה חן, אני מראיינת את רחל מרגלית בכפר מל"ל בישראל. התאריך הוא 23 במרץ 1998. תוכלי בבקשה לומר את שמך? שמי רחל מרגלית. תהייתי בבקשה את השם הפרטי. רש ח' למד, השם משפחה מם רש ג' למד י' ת'. מתי נולדת? נולדתי ב-1930, 11 במרס. אז בת כמה את היום? 68 בדיוק. איפה נולדת, רחל? נולדתי בכפר בשם דיסנוש הורוואט, היום קוראים לו איז'ופלווה. זה מקום קרוב לעיר הגדולה מישקולץ בהונגריה. מי היו בני המשפחה בבית? בבית היו הוריי, אבא, אמא וארבע אחיותיי שלוש אחיות יותר גדולות ממני ואחת יותר קטנה ממני, בסך הכל היינו 5. תספרי במה עסק אבא. אבא התחתן עם אמא ב-1920. המשפחה של אמא היה להם חווה חקלאית, הם עסקו בחקלאות. אבא בא מהעיר. הוא בעצם הצטרף למשפחה, אבל לא רצה לעסוק במה שהם עוסקים. והוא היה אדם בעל יוזמה, משכיל ועם מעוף. הוא עשה מכרה פחם, אחד ועוד אחד ועוד אחד. לא כולם הצליחו בהתחלה, עד שהגיע לאחד גדול ומוצלח, שאני כבר נולדתי, אז זה כבר היה בעבודה מלאה וככה נהנה ממנו. היו בו הרבה פועלים והפיקו הרבה פחם. הלך טוב, הלך ממש טוב. ואמא, במה היא אמא עסקה? הייתה עקרת בית, היא תמיד הייתה בבית, היא דאגה לנו, לחינוך שלנו, והייתה עוזרת. ספרי איך התנהלו החיים בבית. אבא היה הרבה מחוץ לבית, הוא הלך למכרה והיו לו הרבה נסיעות בענייני המכרה. היה לו גם שותף למכרה, גוי בשם ברצקו יוז'ף, אדם מאוד מאוד הגון וטוב. אז לרוב אמא הייתה בבית ואבא בערבים בשבתות, אבל לפעמים גם לכמה ימים הוא נסע. אז אמא הייתה מרכז הבית. בישלה וטיפלה בנו ודאגה לנו. הייתה גם עוזרת והייתה אישה שבאה לכבס, אישה שבאה לעשות ניקיון גדול. כל הדברים שהיו אז מקובלים. והחיים כמובן היו שונים מאשר היום. לא היה הכל מוכן שאפשר לקנות, אז הכינו בבית הרבה דברים לחורף, שימורי פירות, ירקות, ריבות, דברים כאלה. את יכולה לתאר את היום שבו הכינו את שימורי הפירות והירקות? בוודאי. כל הבית היה הפוך, אמא הייתה עסוקה, אמא עוזרת אולי עוד איזה עובדת עם הרבה פירות, רוחצים, מנקים, מסדרים, ממלאים צנצנות, עושים סירופ, עוד פעם ממלאים. בשביל ילדים זה היה שמחה, או בישול ריבות, או אפילו בישלו רסק עגבניות. זה גם כן היה מאוד טעים, כי זה היה טבעי ללא חומר משמר. היה נחמד, פשוט היה נחמד. הכנתם גם מאכלים יהודיים, אופיינים? הבית היה יהודי טיפוסי, בשבתות היו עושים חמין. בחורף היו מפטמים אבזים בשביל לאסוף את השומן למשך כל השנה. היו שוחטים 2 או 3 אבזים שמנים ששקלו מעל 10 קילוגרם. והבשר כמובן אכלו, אבל גם הבשר אפשר היה לשמר את הפולקס בתוך השומן, זה השתמר יפה מאוד.
בקיץ כבר לא היו אווזים, כי זה היה רק עניין לחורף. אני לא יודעת למה, אולי בקיץ, לא, בקיץ מדגירים אותם ואווזים גדלים, ולקראת החורף הם מספיק גדולים בשביל לפטם אותם. בקיץ אכלו עופות. היה בא השוחט פעם, פעמיים בשבוע, והיה שוחט את בעלי חיים. ובישלו, בישלו. השוחט שחט את בעלי החיים אצלכם בבית? בחצר, כן, כן. היה קבוע. שוחט מכפר שכן שהיה בא. בשבתות היה מניין, היו באים מן הכפרים השכנים כדי למלא את מספר היהודים בשביל המניין. בחגים היה עוד יותר גדול, אז באו גם אנשים עם הילדים לבית הכנסת הקטן שהיה אצלנו גם כן בחצר, באחד החדרים. אנחנו גרנו בחצר אחת עם דוד, זאת אומרת, זו המשפחה של אמי. אז אמא עם אבא שלי, המשפחה שלנו גרו בבית אחד באותה חצר, והאח של אמא שלי עם המשפחה שלו בבית השכן באותה חצר, וגם הילדים גדלו שם ביחד. אנחנו היינו 5 בנות, הם היו 4. אז היינו כמעט כמו אחים ואחיות. כמה משפחות יהודיות היו בדיסנוש הורוואט? בדיסנוש הורוואט היו בסך הכל 5 משפחות. מתוכם 1 בכלל לא חזרה, אף אחד, זוג עם ילד קטן. משפחה שנייה הלכו ההורים עם בן 25, לא חזרו מאושוויץ, רק הבת חזרה. וגם המשפחה שלנו לא חזרו כולם. את זוכרת את שמותיהן של המשפחות הללו שהזכרת? כן, כן. הייתה משפחת נייוולדר. את השמות הפרטיים אני לא זוכרת, כי קראו הם דוד ודודה. והבן קראו לו לסלו. המשפחה השנייה הייתה ספיר. בשם היה להם ילד קטן. טוב, לא חזרו. אז הייתם בקשר עם המשפחות היהודיות בכפרים השכנים? בהחלט, בהחלט. גם לשם לא חזרו. ואיך היו היחסים עם הגויים? אני הייתי צעירה, אז אני לא הכל יכולה להגיד, כי לא הייתי חשופה כל כך. המשפחה שלנו הייתה די מקובלת ומכובדת. הסבתא, אמא של אמא, הייתה אישה מאוד חכמה. באו אליה גויות לבקש עצה, עזרה, הייתה מאוד מאוד אהודה. את יכולה לתת דוגמה של עצה? לא, לא. אני רק יכולה לספר שכשהיא נפטרה, אני הייתי בת 6, והייתה הלוויה שלה. בית הקברות היה על הר למעלה. כל החלק התחתון היה מלא אנשים. וזה כפר קטן, אז באו מכל הסביבה. את זוכרת האם נתקלת בתופעות של אנטישמיות? לעגו לנו וצעקו לנו. בהונגרית אומרים יהודי ז'ידו. אז הם צעקו ז'ידו, ז'ידו ועוד כל מיני שמות. לפני שהתחילו הצרות הקשורות במלחמה, או... תוך כדי. מ-39, 40 זה כבר היה. ועד אז? עד אז אני פחות שמתי לב, אבל תמיד היה שוני, אף פעם לא הרגשנו כאחד מתוכם, כי היינו בכל זאת שונים, יהדות זה שונה. היה איזה הבדל, גם הם הרגישו שוני, זה לא אותו דבר.
ואיך היה המצב הכלכלי שלכם ביחס למצבם של הגויים? הרבה יותר טוב. האזור שלנו זה היה בחלקו חקלאי, בחלקו מכרות פחם. אז חלק אנשים היו להם אדמות עיקרים, והם היו יותר עמידים, ולא חסר אוכל ולא חסר בגד. אולי חסר כסף, אבל כשמכרו משהו, אז היה גם כסף. והכורים הם היו די עניים, כי השכר לא היה כל כך גבוה, והדיור לא היה כל כך טוב, אז הם חיו בצמצום למדי. והיהודים בדרך כלל היו הרבה יותר עמידים, הרבה יותר. או בעלי אדמות כמו הסבא שלי, או הנה אבא עם המכרה פחם, או סוחרים. שתי המשפחות שסיפרתי קודם, נייוולדר וספיר, היו להם חנויות. הנייוולדר עם חנות ענקית שמכל הסביבה באו לשם לקנות, וגם המשפחה השנייה עם חנות, עם עוזרת, לא חסר דבר, חיו די טוב. אבל היו גם יהודים עניים. למשל, בא אלינו מישהו שלא היה לו עבודה, ולצערנו הלך לעבוד כאחד הכורים. זה היה מאוד מאוד מביך בשביל יהודי לעבוד עבודה שחורה כזאת. אז הוא שכר שם חדר קטן וגר עם משפחתו וחי גם כן בצמצום. עזרו לו כמה שאפשר היה, אבל היו גם פחות עמידים. מה הייתה שפת הדיבור בבית? הונגרית. אבא ידע היטב יידיש וגרמנית. הוא חי גם 4 שנים בווינה בתור איש צעיר. ואמא הבינה יידיש אבל לא דיברה. המקובל היה שאת הבנים שולחים לחדר ואת הבנות לא. אז אנחנו היינו 5 בנות, לא היה את מי לשלוח לחדר. אבל אצל דודי היו 2 בנים. אז הגדול למד בחדר, ידע יופי יידיש ועברית והכל, והקטן, שהיה צעיר ממני 4 שנים, שלחו אותו גם, אבל אחר כך הוא מרד, והוא לא רצה בשום אופן להיות מחוץ לבית, ונשאר בבית והלך לבית הספר הכללי ההונגרי. גם בחדר למדו בית ספר הונגרי בבוקר, ואחרי הצהריים חדר. כן. מה את יכולה לספר על חיי התרבות בבית? היה רדיו, היו ספרים, היה קולנוע בכפר השכן. ספרי על הספרים, איזה ספרים היו? קשה לי לזכור אותם. אני יותר קראתי ספרות לילדים ולנוער, כן. בכלל, קשה להשוות את העולם של היום לעולם של אז. היום בגיל 14 כבר די בוגרים והיו חשופים מלידה לטלוויזיה ולכל. אז לא היה טלוויזיה. אז אנחנו שיחקנו בבובות ושיחקנו בדברים אחרים וקראנו את הסיפורים ושרו שירים ושמענו בצמא כשבא מישהו לבקר מה הוא מספר מאין הוא בא. אבא היה נוסע הרבה והיה פה ושם הולך לקולנוע או לתיאטרון, היה מספר לנו מה שהוא ראה, והיה תענוג לשמוע אותו, היה לו כישרון הסיפור. אז כולנו נהנינו ממה שהוא ראה גם כן. ולא נסעו כל כך הרבה, ואם כבר נסעו, אז נסעו החיות היותר גדולות והקטנות נשארו בבית. ההורים קראו ספרים בעברית גם? לא, לא. אמא ידעה לקרוא רק בהונגרית ולקרוא את התפילות בעברית. אבא ידע גם גרמנית וגם עברית, הוא הבין מה שהוא מתפלל, אבל רק זה היה. כשפרצה המלחמה, או סליחה, לפני שפרצה המלחמה, הייתה לך כבר אחות אחת נשואה? כן. את יכולה לספר איך היא הכירה את בעלה? איך הם התחתנו? אני יכולה לספר. לאמא הייתה אחות בשם מתילד, והיא הייתה מאוד מודאגת שלאחותה הצעירה ארז'בת יש 5 בנות, איך הם יתחתנו. אז היו לה מכרים וקשרים, אז היא דאגה להפגיש אותה עם מישהו. והמישהו הזה היה מאוד נחמד, הוא מאוד חביב, הוא מאוד רצוי, והייתה כימיה, והם התארסו. בתקופה הזאת הייתה נהדרת לכל המשפחה שלנו,
אמא אמרה שאנחנו מקבלים אח. באיזה שנה זה היה? אחותי התחתנה שהייתה בת 20, היא נולדה ב-21, אז זה היה ב-41. הם הכירו נגיד באביב, אז התחתנו באוקטובר. אז כל התקופה הזאת הייתה נהדרת, הוא היה בא לביקורים, הביא מתנות. את הבובה הכי יפה בחיים שלי קיבלתי ממנו. הייתי בת 11. ספרי על החתונה. את החתונה עשו בבית, היום קשה לשער עושים דבר כזה. היה לנו בית של 4 חדרים. אמנם 2 חדרים היו ענקיים, אולי 6 על 6. אז רוקנו את החדרים האלה, והזמינו 2 מבשלות ממשקולת, ועשו תוכניות במשך שבוע ימים, התלחשו ורשמו ורשמו ורשמו, וקנו, אני כבר לא זוכרת מה קנו, עגל והמון בשר, עניינים, התחילו לבשל. והאורחים התחילו לבוא, וזה היה גם ממרחקים, הזמינו את כל הקרובים וידידים וקשרי מסחר של אבא בקשר אל המכרה פחם, מי שקנו אצלו הרבה, גם יהודים כמובן, אבל גם קצת גויים. והייתה תנועה רבה מאוד ברכבת הקטנה הזאת שבאה לכפר הזה, אז כולם שמו לב מה קורה פה, מה משתנה פה. בא רב מעיירה שכנה והייתה חופה. הייתה שמחה גדולה. הזמנתם לחתונה גם לא יהודים? מעט מאוד, מעט מאוד. זה גם מחוסר המקום. אולי בעיקר מחוסר המקום, אבל היו גם כמה גויים שהיה איתם יותר קשר. הנוטריון וזה שעבד במועצה, ואני יודעת, מהדואר, ככה בודדים. אבל לא את האוכלוסייה ככה, כמו שפה עושים את כל הכפר מזמינים. לא, לא. והם גרו בהבש. הבחור הזה היה מהבש. אחותי עברה לגור שם ולקחה את העוזרת של אמא שלי איתה. זה היה באוקטובר, בדצמבר חזרו לביקור, היא כבר הייתה בהיריון. ובחודש מאי בעלה גויס למחנה עבודה, ויותר היא לא ראתה אותו. ובתקופה הזאת שאחותך התחתנה ב-1941, כן? כן. התחלתם כבר לחשוב מה קורה בעולם? כן. מה היו המחשבות שלכם? עם הילדים לא כל כך, אבל המבוגרים בטח. את שמעת אותם משוחחים? כן, כן. וגיס, הרי כבר הייתה מלחמה, כן? כבר התחילו לגייס כמו את הגיס הזה, גייסו למונקטאבור, למחנות עבודה, וגם את הגויים גייסו. גם מהכפר הלכו בחורים ואימהות בכו. זאת אומרת, זה היה די כללי. הצרה שלנו המיוחדת באה אחר כך. את הלכת שם לבית ספר, כן? כן, היה רק בית ספר עממי בכפר, כן? היו לנו מורים טובים, היינו תלמידים טובים בדרך כלל, הילדים היהודים היו בולטים, אבל גם בין הגויים היו תלמידים טובים. ואיך היו היחסים איתם, עם ילדי הגויים? די קורקטיים. הבעיה הייתה עם נערים יותר גדולים שהם היו מקללים. כן. מה הם היו מקללים? שמות גנאי, כן. בתור יהודים? רק בתור יהודים, לא בגלל סיבות אחרות. אבל ילדי הכיתה למשל שלי, אז לא, אף פעם, אף אחד לא, רק היותר גדולים קיללו ככה. בגלל זה גם היה פחד לעבור על יד חבורה של נערים ברחוב, ילדה בודדת עם הצעקות. קרה פעם יותר מאוחר, כבר ב-44, שאני הלכתי ברחוב ואיזה בחור צעיר אבל עם עגלה עם סוסים עם שוט והצליף לי. ומה הייתה ההרגשה שלך בקשר ליהדות שלך?
היית גאה בזה, התביישת בזה, פחדת? קיבלתי את זה כדבר מובן מאליו. נולדתי לתוך זה, הוריי היו כאלה, קרובים אליי היו כאלה. הייתה מין אולי עליונות שהרגשנו בזה כאילו אנחנו אולי יותר תרבותיים, אולי יותר מוסריים. למשל, אז חשבתי שיהודי לא יכול לגנוב, יהודי לא יכול לרצוח, יהודי חייב להיות אדם הגון. אז אני חשבתי ככה. היום כמובן המציאות מראה לנו את האמת. את יכולה להצביע על משהו שבמיוחד חיזק את הזהות היהודית שלך אז? לא. זה לא חיזק. ובתוך תוכנו כולנו ידענו שיותר קל להיות לא יהודי. אבל רציתם להיות לא יהודים? לא. לא, לא, אף אחד לא חשב על זה, חס וחלילה. חס וחלילה, לא, לא. זה לא. איזה חגים חגגתם בבית? את כל החגים, את כל החגים. אולי הכי יפה היה הפסח. הפסח עם הסדר, עם כל הטקס הזה בתור ילדים, זאת הייתה שמחה גדולה. עם הכלים המיוחדים שכל השנה לא רואים אותם. ואכלנו את המאכלים של הפסח, את המצה בקפה, וכל הדברים, כן. מי היה מוזמן לליל הסדר? רק המשפחה, רק אנחנו. היינו 7. ופעם הזדמן אלינו מישהו. הוא נתקע איכשהו, איזה סוכן מבודפשט, ושאל את המשפחה גויית, תביא אותנו למשפחה יהודית. אז אלינו הביא אותו, והוא בילה איתנו את הסדר, והיה מלא שירים וסיפורים, עשה לנו חגיגה, ואחר כך נוצרה ידידות, וביקרו אצלו, והיה קשר טוב. פינאלי, יולה היה שמו. כן, ככה שירים. פעם אחת אני השתכרתי מרוב כוסות היין, וקיבלתי איזה התקף של בכי וצחוק ביחד. הייתי בת 6, 7. זה זכור לי, היה קשה להרגיע אותי. רחל, את קלטת בבית איזושהי אידיאולוגיה פוליטית, ציונית, אחרת? בעיקר שצריך להיות אדם הגון. להיות שלם עם עצמי ולהיות שלם עם עולמי. להיות ישר, להיות חרוץ, למלא את מה שצריך למלא, בלימודים, בתפקידים. באיזה דרך קלטת את זה? גם דוגמה אישית של ההורים, וגם הדרישות שלהם, הבקשות. שמשהו לא היה בסדר, אז העירו על זה, ומשהו כן היה בסדר, אז שיבחו על זה. ואם הכל היה בסדר, הייתה הרגשה מאוד טובה. ואם משהו לא היה בסדר, אז זה העיק והציק, והיה הרבה יותר כדאי להיות בסדר. כן. היו הורים טובים. ואבא עסק באיזושהי פעילות פוליטית או אחרת, ארגונית? רק אחרי המלחמה כבר, כשהייתה כבר המפלגה הקומוניסטית, אז הוא יסד בכפר את המפלגה הסוציאל דמוקרטית. זה היה הדבר היחיד שהוא עסק. אבל הוא עשה הרבה דברים לכפר. כשהוא בא ב-1920 עוד לא היה שם חשמל, אז הוא דאג שיכניסו את החשמל. לא היה דואר, הוא דאג שיביאו את הדואר. זאת אומרת, עזר בקדמה של הכפר. וכשאת אומרת אחרי המלחמה, לאיזו מלחמה את מתכוונת? השנייה. מלחמת העולם השנייה, הרי הקומוניזם אחר כך. אחרי ב-45, 6. תספרי עכשיו על הסימנים הראשונים של המלחמה, של הצרות הגדולות שבאו אחר כך. זה שגייסו למחנות עבודה. מתי זה התחיל? ב-41.
וגם היו כל מיני עלילות על יהודים, והיו מכניסים אותם למחנות, זה לא עבודה, אינטרנל טאבור, אני לא יודעת איך לקרוא לזה. מחנות הסגר. מחנות הסגר, כל מיני, גם אבא שלי היה. חודשים ארוכים. את יכולה לספר על זה, מה שאת יודעת? זה שהוא לא היה בבית, והייתה מועקה מה יהיה ואיך יהיה. והוא מאוד חסר לנהל את המכרה. אז האחות השנייה בגודל, ורה, היא עבדה בכלל במשרד של המכרה, אז היא ניהלה את העניין. אבל הייתה דאגה רבה ומועקה רבה. ואחר כך, איכשהו השתחרר אחרי כמה חודשים, השמחה הייתה גדולה מאוד. כיצד הוא השתחרר? אני לא זוכרת. אני לא זוכרת. איך התנהג השותף של אבא בתקופה הזאת? השותף של אבא היה נהדר. הוא גוי, קתולי אני חושבת, היה ידיד אמת, היה אדם ישר, היה אדם טוב פשוט. כל השבחים שבעולם מגיעים לו. נשמר איתו קשר אחרי המלחמה? לא הרבה זמן, כי הוא נפטר פשוט, חלה ונפטר. כן, נשמר איתו. כל זמן שהוא היה בחיים ואבא שלי היה בחיים, היה קשר טוב. אפילו שאבא כבר עזב, עוד היה קשר טוב. היה אדם נהדר. איך הוא עזר לכם בתקופה שלפני המלחמה? קודם כל הוא עזר עם המכרה. כשהיו בעיות כספיות במכרה, אז הוא עזר כי היו לו עוד עסקים. אז הוא נתן כסף, אחר כך החזירו לו. הוא בכלל עזר הרבה, כי מכיוון שהוא היה גוי, אז היו הרבה דברים שהוא ידע לסדר, ואבא לא יכול היה לסדר. אני לא יודעת את הפרטים, אבל היו לזה יתרונות שמישהו היה לא יהודי. ואיך הוא עזר כשלקחו את אבא? כשלקחו את אבא, סיפרתי לך שטוב, הוא תמך, ואני לא יודעת את הפרטים, כי אני לא ניהלתי את המכרה, אחותי ניהלה אותו, ואני הייתי עוד ילדה. אז פרטים אני לא יודעת, אבל הוא עמד מאחור כל הזמן, כל הזמן. היו לך איזה תוכניות לעתיד? בתור ילדה, מה את רוצה לעשות? אולי לא לפני המלחמה, אולי אחרי המלחמה יותר. התעניינתי בשפות, חשבתי שאני אתרגם משפה לשפה, אבל לא יצא מזה כלום. לא יצא מזה כלום. עכשיו נעשה הפסקה קלה. כבר עברה. בתקופה כשהתחילה המלחמה, בסביבות 1939, בספטמבר, כשהתחילה המלחמה, הרגשתם איזשהו שינוי דרסטי? לא זכור לי. הייתי בת 9. לא זכור לי. אולי בעיתונים ראינו תמונות של מטוסים בגרמניה וככה, אבל כללית זה עוד לא נגע ישירות. לא נגע עוד. מתי התחלתם לדאוג באמת? כשהתחיל עם מחנות העבודה, עם הגיוסים ועם המחנות הסגר. את אבא לקחו אחר כך עוד פעם. זה כבר היה מחנה עבודה. וגם מחוץ להונגריה, הוא היה בסרביה או איפשהו. והכריחו אותו לאכול לא כשר, והוא כל הזמן הקיא את זה. והיה קשה מאוד, ושלחו חבילות. אפשר היה לשלוח חבילות. זה לא היה רחוק כל כך ממונקאץ', המקום שהוא היה נדמה לי לבוצ'ני. והדוד, אח שלו היה שם, הבריחו, פשוט הבריחו, וזה קצת עזר לו. ואחר כך בא חוק שמעל גיל 42 ישחררו אותם. באמת שוחרר, אבל עבר תקופה קשה מאוד, מאוד. שחזר הביתה, לקח זמן עד שחזר אל עצמו והתחיל להתנהג כמו קודם. לקח הרבה זמן.
שקלתם אז לעזוב את המקום, לברוח? לא, לא. לאן אפשר? אי אפשר היה לברוח. לאן אפשר היה לברוח? בשום מקום לא היו ידידים אל היהודים, ובכל מקום שהיו מקבלים אותנו, אנחנו היינו מסכנים אותם. למשל, היה לנו שכן טוב מאוד, לדני שנדור. הוא הציע להסתיר את אמא, אותי ואת אחות היותר קטנה, לפני שהלכנו לגטו. אבל איפה להסתיר אותנו? היה לו פינצה, זה מרתף כזה, ללא חלונות וללא אוויר, לשום דבר, חשוך וסגור. וחוץ מזה, הוא היה בסכנה, אם היו מגלים, אז היו מענישים אותו, אולי אפילו מוצאים אותו להורג, בלי בעיות. וגם אותנו כמובן. אז לא רצו לסכן אותו, ולא רצינו להיפרד אחד מהשני, אז לא שקלו. אבל כשהלכנו לגטו, אז אבא שוב לא היה איתנו, שוב היה מגויס למחנה עבודה. היו משפחות אחרות בכפר או בסביבה שכן ברחו? לא, אף אחד לא ברח. אבל היה מקרה מעניין בכפר שלנו. הייתה משפחה בשם זופיאן, שהוא היה בפטיסטי, זה היה הדת שלו, והוא נטע מאוד ליהדות. ואחרי המלחמה אפילו התגייר והגיע לישראל עם המשפחה שלו. אבל באותה תקופה, כשהיו מחנות העבודה ליהודים, הוא חלם חלום שיבנה את הבית בצורה מסוימת ויעשה חדר או שניים מתחת לאדמה בצורה מוסתרת. והוא עשה את זה. הוא חשב שזה אצבע אלוהים מראה לו משהו. ואחר כך הוא הסתיר שם 4 או 5 בחורים צעירים שברחו ממחנה עבודה, פשוט הציל את חייהם. אבל לא שפר גורלו, פה הוא נפגע באחת מפעולות פדאיון, גר בנגב, והרגל שלו נחרטה ונשאר עם רגל אחת. את רואה? את בקשר איתו? לא, כבר הוא איננו בחיים גם כן. אבל הילדים שלו השתקמו פה והם פה. כן. משפחה שהתגיירה פשוט. אתם שמעתם על מה שקרה אז למשל עם יהדות פולין? מעט, לפחות ילדים לא סיפרו לנו. חוץ מזה, זה היה כל כך זוועה, שהיה קשה לשער שדבר כזה יכול להיות. היה קשה להאמין? היה קשה להאמין שיש דבר, שיכול לקרות דבר כזה. אם כן, אפשר לומר שהגיעו שמועות, אבל לא האמנתם. אבל לא בדוקות ולא הרבה ולא האמינו. לא, כמו שלא האמינו שהמנהיג של הונגריה, הורטי מיקלוש הנערץ, הוא ירשה שיהודי הונגריה יאונה להם משהו. גם את זה לא האמינו. תספרי עכשיו איך הלכתם לגטו, מתי זה קרה ואיך הלכתם. הגרמנים נכנסו להונגריה ב-19 במרץ 1944. די מהר בא החוק שצריך היה לשים את הטלאי הצהוב, את המגן דוד הצהוב. די מהר אסור היה ללכת לבית הספר ללמוד. ודי מהר בא התאריך שצריך יהיה ללכת לגטו. אז התכוננו, פשוט התכוננו. למשל בבית את כל הריהוט, את כל התכולה הכניסו לחדר האחרון הגדול, ואת היתר השאירו ריק. ודברים שחשבו שיהיה נחוץ בגטו, אז ארזו ולקחו. והיה מתח. כמה שבועות לפני התפללנו אבינו מלכנו. יום יום.
אתם חשבתם שתחזרו? אף אחד לא ידע מה יהיה. לא מה יהיה בעתיד הקרוב ולא מה יהיה בעתיד הרחוק, שום דבר לא היה ברור. שום דבר. אבא עוד הגיע לגטו להיפרד, הוא היה באזור במחנה עבודה. ואחר כך הגיעה השמועה שגם משם הולכים, מהגטו הזה לגטו השני. אז מי הלך לגטו מהמשפחה ביחד? האחות הגדולה הייתה נשואה, אני היום לא מבינה את זה, למה השאירו אותה שם, שהיא תלך לחוד. אולי אי אפשר כבר היה לנסוע גם כן. אז אימא וארבע בנות, אירי, ורה, איבי ואני, קטו. 4 בנות. מי לקח אתכם לגטו? שכרנו עגלה או 2, באחת המצרכים, באחת אנחנו, ועזבנו את הכפר. ליוו אתכם שוטרים? לא. היה צו, את הצו צריך למלא, אחרת יש צרות. אפשר לסרב לצו? כולם נכנסו לגטו, כולם, מכל הכפרים. האזור התרוקן מיהודים. איפה היה הגטו הזה? אדלין, הייתה איזה אחוזה ריקה של איזה גרף או משהו. מקום די עלוב ומוזנח, אבל היו שם מבנים שאפשר היה לשכן בהם, והיה גן גדול, ואנחנו הילדים היותר צעירים ברחנו מהמועקה של ההורים ושיחקנו שם בריצה, במחבואים, בכל מיני דברים. ופעם ראשונה בחיים שלי הרגשתי כאחד מכולם. ואיפה גרתם? כמה מקום היה לכם שם למשפחה? היה צפוף מאוד. היה חדר אולי ל2 משפחות. וישנו על מזרונים, על הארץ. זה לא היה מקום מגורים מסודר, זה היה ככה זמני לגמרי, ולקראת שלקחו אותנו משם גם כן, אז העבירו אותנו אולי זה היה פעם רפת או משהו, שם כבר בלי חפצים כמעט שום דבר, אני יודעת 3-4 קילו לנפש. ולמחרת בבוקר כבר משם נסענו לדיוז'דר. דרך אגב, מהגטו הזה לקחו אנשים, הז'נדרים, בשביל, איך קוראים לזה, לחקור אותם אם לא הסתירו עוד תכשיטים וזהב וכסף, והיכו אותם, שיגלו. מישהו מכם לקחו? לקחו גם את אמא וגם את אחת האחיות, אבל למזלם הם לא סבלו מאוד. אבל היו כאלה שחזרו עם פנסים שחורים מתחת לעיניים, עם מכות כחולות, היה עצוב מאוד. ואמא ואחותך מסרו תכשיטים? לא, לא. הם לא הסתירו ולא מסרו. לא. היה להם קצת מזל שלא קיבלו מכות נוראות. אז כמה זמן שהיתם שם? היינו שם 10 ימים. יש עוד משהו לספר על הגטו לפני שעזבנו אותו. זה גם כן בקשר להסתיר. הביאו בילדת, כמו רופאת נשים, לבדוק את הגבירות אם לא הסתירו במקום האינטימי ביותר תכשיטים. אז אני הייתי בת 14, גם אותי הכניסו לשם, אז אני לא ידעתי מה מהם הוא. אבל המילדת הייתה נורמלית, ורק אמרת לי ששש, ששש. חיכינו כמה דקות ושילחה אותי החוצה. אז לא הבנתי מה הולך שם, אבל גם זה היה. מילדת הייתה יהודייה? לא, גויה. והיה מקרה שמצאו אצל מישהי? אני לא יודעת. אני לא יודעת. כל הבדיקה הזאת, רק בדיעבד התבררה לי למה התקיימה.
אז לא היינו יודעים כל כך את סודות החיים כמו היום. ואימא לא הסבירה? לא. זאת אומרת, לא את המקרה הזה. אני ידעתי איך נולדים ילדים, אבל שאפשר להסתיר שם דברים, זה אני לא ידעתי. כן. ושיחפשו שם. מה אכלתם שם במשך 10 ימים האלה? הביאו מהבית כמה דברים, אבל זה לא היה אוכל מסודר וטוב. מה אפשר היה להביא? אני יודעת, הביאו אולי שועית, תפוחי אדמה, בשר אי אפשר היה להביא בלי קירור. אכלו משהו. עוד הייתה לנו שכנה שהביאה תוצרת חלב, אבל לא נתנו לה להיכנס ולתת לנו את זה בגטו. אותו דבר היה בדיוז'דר, גם כן בישלו על עצים בחוץ. בדיוז'דר בכלל היינו בבית חרושת לקרח, זה לא קרח, לבנים. זה מין סככות כאלה שאין להם קירות, רק יש גגון, זה פתוח לכל הצדדים, ושם ישנו גם. מי נתן את ההוראה לעבור לדיוז'דר? השלטונות. הפקודות כמובן הלכו עם הגרמנים, השלטונות ההונגריים, ומי שצריכה לבצע או לראות שזה הז'נדרים. הז'נדרים היו הונגרים? בטח. והייתה איזושהי מנהיגות בקרב היהודים? בגטו היה ארגון טוב. היה מי שניהל את העניינים, היו נערים בני 13-14 שהיו מעין סדרנים והעבירו את ההודעות. למשל, את הזקנים ואת המוגבלים אספו בחדר מיוחד וטיפלו בהם, ביניהם גם הסבא שלי שהתקשר ללכת, הוא היה אז בן 84. זה אבא של אמי. הלך עם קביים והיה די מוגבל ברגליים, אז אנחנו ביקרנו אותו, טיפלו בהם. היה מאורגן. היה ארגון מסודר עם ראש ארגון, סגנים? את ראש הארגון אני הכרתי. כן. איך קראו לו? לנטוש היה שם משפחתו, והיו לו 2 ילדים נהדרים. פישטה אש-אבה. אף אחד לא חזר. הארגון הזה הוקם עוד בגטו הראשון? בגטו הראשון. בדיוז'דר כבר אני לא זוכרת שהיה דבר כזה. שם היו כבר הרבה יותר אנשים והבלגן היה הרבה יותר גדול. זה כבר הלך עם המשלוחים, עם הקרונות רכבת, זה כבר היה תחנת רכבת. אז כשהוחלט שאתם עוברים מדיוז'דר לדיוז'דר, כן. מי הודיע לכם? הארגון היהודי? כן. אז איך הגעתם? אני חושבת שהביאו משאיות ונסענו ברכבת. באנו לתחנת הרכבת וברכבת. כי אני זוכרת את הנסיעה, זה היה חודש מאי, יוני, ובדרך הרכבת עוברת בין גנים והיה מלא דובדבנים. נסענו ברכבת, כן. פגשתם גם אנשים, גויים או יהודים, בדרך מגטו אחד לגטו השני? לא, היינו מנותקים לגמרי. לא נכנסו גויים לגטו ויהודים לא יצאו מהגטו. היה שער, היה סגור והייתה שמירה. הייתה שמירה של ז'נדרים. קרה שמישהו מכם ניסה לברוח? לא ראיתי ולא שמעתי. כמה זמן שהייתם בדיוז'דר? אני אסתכל ברשימה שלי תכף. שבוע, 10 ימים, משהו כזה. תספרי עוד קצת על החיים בדיוז'דר.
הסתפרנו קצר כולנו, כי ידענו שלא יהיה טוב עם שיער ארוך. מאיפה ידעתם על כך? אמרו, היו שמועות. והייתה דאגה רבה מאוד. מה השמועות האלה אמרו? לאן אתם עתידים ללכת? מחוץ להונגריה, ולא ידעו לאן ולא ידעו למה. אמרו לעבוד. אז מה, כולם לעבוד? ידענו שלא רוצים את היהודים בהונגריה, רוצים לסלק אותם, נכון? זה ידענו. בדיוז'דיוש סבא היה איתכם? בדיוז'דיוש סבא היה איתנו, כן. גם כן, אולי כשהעלו אותם לקרונות, אז שוב הפרידו לחוד את המוגבלים. ואז אני זוכרת שלאמא הייתה פרידה קשה מאוד ממנו. זאת אומרת, הוא לא נסע איתנו בקרון אחד, הוא היה לחוד עם מוגבלים. מי החליט על ההפרדה הזו? לא יודעת. תספרי עכשיו איך התפניתם מדיוז'דיוש. הביאו אותנו לקרונות עם חבילה קטנה של בגדים וקצת אוכל לדרך. והכניסו אותנו לקרונות, צפופים נורא. בקושי היה מקום לשבת ככה מקובצים. והיה חם מאוד, כי היינו צפופים והקרון סגור, שני חלונות קטנים אולי מכל צד, ממש קטנים, משנבים, כי הקרונות האלה מיועדים לבעלי חיים ולא לאנשים. ו3 ימים תמימים נסענו. הגענו לפנות ערב לאושוויץ, ושירדנו. אז אמא אמרה, כבר יותר טוב, יש אוויר. והעמידו אותנו בשורות של 5. רחל? כן. בואי נחזור רגע עוד לנסיעה. רציתי לשאול אותך עוד משהו. כן. בנסיעה בקרונות, עצרתם במשך 3 הימים האלה? כן, היו עצירות, היו לפעמים שהעלו מים קצת, והיה דלי שהיו מרוקנים אותו. זה היה בית שימוש, זה גם כן היה קשה, ולא נעים ולא נוח כמובן. כמה אנשים את חושבת היו בקרון? אני לא יכולה להגיד את המספר שלהם, רק שזה היה דחוס שישבנו אחד צמוד לשני, כמה שורות על יד הדופן, מול ועוד מול. היה מלא, סיכה קשה היה להכניס. ועל מה דיברתם את ואמא ואחיותייך? בעיקר שתקנו מרוב פחד וחשש. והאי נעימות. היה קשה. עכשיו, כשהגעתם ונפתחו הדלתות, מה ראיתם? ראינו קודם כל את השם אושוויץ, אחר כך בירקנאו, ארבעת מחט לבן זיס או משהו כזה. חיילים גרמנים עם כלבים, והעמידו אותנו בשורות של 5, ומנגלה עשה את הסלקציה. ולפני כן פגשתם גם יהודים? איפה? לפני שירדתם מהרכבת, כשנפתחו הדלתות, יצא לכם לדבר אולי עם יהודים שכבר היו במחנה? לא היה לנו כל קשר, לא. מהקרונות ישר לזרועות החיילים הגרמנים. לא ראינו אף אחד. לא היה כל קשר, זה היה מנותק הכל. אז בסלקציה
אירי, ורה, אבי ואני לצד ימין, ואימא עם האחות הקטנה לצד השני. ואני הסתכלתי אחורה, ראיתי את הפנים של אימא. את הבנת מה קורה? על הפנים של אמא הבנתי מה קורה. הפנים שלה אמרו הכל. היא כנראה ידעה מה הולך. אז את ואחיות נשארתם ביחד. לילה או שניים. לאן לקחו אתכם? זה הלך להתקלח, לגזוז את השערות קודם, להוריד את כל הבגדים, כל מה שהיה, ונתנו משהו אחר במקום. אחר כך לילה אחד בילינו על הרצפה בתוך איזה אולם, עד שסידרו אותנו איכשהו, ולילה אחר פשוט היינו בחוץ, בעמידה. ואחרי הלילה הזה העמידו אותנו עוד פעם בשורה, ואמרו שכל הבנות מתחת לגיל 16 שיצאו מן השורות שיקחו אותם אל אמא. אז אני מיד יצאתי מן השורות. רציתי ללכת אל אמא. אז הופרדתי מהאחיות שלי. לקחו אותי לבלוק 7. היה מלא עם ילדות כאלה, מגיל 12 עד 16. היו ילדות שהכרת? בהתחלה אף אחת לא, אחר כך יותר מאוחר מצאתי אחת שהייתה בגטו. דווקא בגטו לא כל כך הייתי איתה בקשר, אבל כשמצאתי אותה הייתה לי שמחה גדולה מאוד. היינו ככה יחד. אבל בכל זאת הייתי נורא בודדה. וחשבתי על קרובים. אז היו בכמה מקומות קרובים בני דודים, דודות. בכל זאת נזכרתי במונקאץ'. אבא מאוד אהב את האח הזה של מונקאץ', היו אצלנו. אז התחלתי לחפש. הלכתי מבלוק אל בלוק אל בלוק, ממיטה למיטה, ושאלתי במשך ימים אם יש פה אנשים ממונקאץ'. עד שהגעתי אליהן, כולן בלי שיער, קשה להכיר. וגם הן שאלו אותי מי את? אני אמרתי, אני מחפשת את בנות. השם שלנו היה גרינברגר, הם עברתו את השם לגל. אז אמרתי, אני מחפשת את בנות גל. אז הן אמרו, אנחנו. ומי את? אגי, מדיסנו שורואן. התחלנו לבכות. המשפחה שלך עברתה את השם עוד בחוץ לארץ? שלנו לא, שלהם. כן. רק הם. הוא היה לו תפקיד ממשלתי גבוה, אז הוא העדיף שיקראו לו גל מאשר גרינברגר. טוב, אז אחרי הזמן הזה אני הייתי מבקרת אותן מדי פעם. ועשו באושוויץ לפעמים משהו שקראו לו חיטוי. היו לוקחים קבוצה של נשים למקלחת חמה ונתנו בגדים אחרים וריססו בחומר חיטוי, וזה לא תמיד היה נעים ותמיד היה חשש לחילופין או לשלוח למקום אחר. מכל לא ידוע היה לנו פחד. אז באחת הפעמים שדבר כזה היה צפוי שוב, אני חמקתי לבלוק שלהם
זה קרה שם לא מעט, שבחורות התחלפו מבלוק אחד לשני. העיקר שהמספר הכולל היה במחנה שלם. אז אני עברתי אליהם פשוט להיות בבלוק שלהם, ועזבתי את הבלוק 7, ובעצם אז כאילו קבעתי את גורלי, כי בלוק 7 איננו. הם כולם הוצאו לגזים. כל הגיל הזה. לאן את עברת? איפה שהיו בני המשפחה הרחוקים? כן, אולי הם היו בבלוק 13 או מספר אחר, על כל פנים בלוק של מבוגרות יותר. וכשעברת לשם, על מה חשבת? חשבתי שעכשיו אני עם בנות הדוד שלי, אז אני לא ידעתי שאלה לא יישארו בחיים. אילו ידעתי, אז הייתי סוחבת איתי לפחות את הילדה הזאת שהייתה מהגטו אדלין. אבל מי ידע? מי ידע? אף אחד לא ידע. כמה זמן שהית באושוויץ? כחודשיים. עכשיו, תספרי קצת על חיי היום-יום, איך התחיל היום? קודם כל אספר שהיה לנו רק הבגד שעל הגוף. אם רצינו לכבס, אז התחלפנו, אחת כיבסה ויצאה ליבש, והשנייה הייתה בלי בגד בתוך ה... לא היה שום דבר. הקימו אותנו מוקדם מאוד בבוקר, היה איזה משקה דלוח מאוד מאוד לא טעים, ריק, לא מתוק. והיה צריך לצאת, לעמוד, לחכות לצל הפל, וזה לקח שעות. והיה קר מאוד, אנחנו לא היינו לבושים, לפנות בוקר נורא קר, היינו ככה צמודות, מחובקות. עד 9, אני יודעת, משהו כזה, לפני השמש כבר הייתה גבוהה שזה נגמר. כי המחנה היה גדול מאוד, היו שם אולי 30,000 נשים בצילאגר הזה. בצהריים היה איזה מאכל לא מזוהה. בהתחלה לא יכולנו גם לאכול, כאילו, בגלל הטעם. גרגרים, קשה לדעת מה זה היה. רק ביום האחרון, לפני שעזבנו את אושוויץ, הייתה שמחה גדולה מאוד, כי באוכל גילינו שועית. רחל, נצטרך לעשות הפסקה קלה. בסדר. מרגלית. רחל, בואי נחזור עכשיו על זה שדיברנו איך עבר יום טיפוסי באושוויץ. מה אכלתם בערב? בערב נתנו את מנת הלחם, שזה היה לחם מאוד איכות גרועה, כהה וקשה וכבדה וגם מעטה מאוד. או שקיבלנו קובייה קטנטונת מרגרינה, או קובייה קטנה ריבה, או פעם היה גם חתיכה קטנה נקניק, היה חם נורא. ואחת מבנות הדוד קיבלה הרעלת קיבה והייתה חולה מאוד, וגם לקחו אותה, את הכי גדולה, את פאולה, עוד באושוויץ. אז האחיות נותרו כבר רק 4 שמה. אחת פחות. מי חילק את האוכל? זה היה מאורגן שמכל בלוק הלכו כמה בחורות למטבח והביאו בדודים גדולים כאלה את האוכל, והיה לנו מין כלי, חושבת אמייל, חום משהו, בכף, וקיבלנו לתוך זה את האוכל הזה בצהריים. זה היה כל המזון, ולרוב היינו רעבים, לרוב רעבים. כי זה היה גם מעט וגם איכות גרועה. מי היה אחראי עליכם? היה, איך קראו לזה? בלוקלטסטה. בחורה שכבר הייתה שם שנים מפולין, וגם העוזרות שלה היו ותיקות יותר שם. הן היו אחראיות. הן הקימו, עשו את הרעש לקום ולצאת לצל הפה, לפה, שם, והן נתנו את ההוראות.
ומשהו היה לא בסדר, היו מוכנות גם לתת סטירת לחי. כן. תעמדו ישר, תעמדו בשורה, תעמדו ככה. היו כל מיני. היו גם נחמדות וטובות וגם היו פחות. ואיך היו היחסים ביניכם לבין עצמכם, האסירות? בסדר, קורקטיות, קורקטיות. מה זאת אומרת? אחת הבינה את השנייה, כן, לא היו מריבות. כשישנו, אז כל הקבוצה הייתה צריכה להסתובב מצד לצד ביחד, אחרת אי אפשר היה לזוז. מזרונים לא היו, שמיכות לא היו, קרים לא היו, בעצם שום דבר לא היה. לא היה מברשת שיניים, לא היה סבון, לא הייתה מגבת, לא היה בגד להחלפה, היו רק מים קרים, וגם שם קרה שגנבו גם. כשמישהו התפשט להתרחץ, אז סחבו בגד. זה גם קרה, קרה לי גם. זה מה שהיה. ועזרה הדדית? במה? במה? מה אפשר היה לעזור? החולים גם כן השתדלו לעזור, לצאת לפל, מפני שהם גילו שחולים, אז היו לוקחים אותם. אז גם החולים, אז ניסו לתמוך בחולים, שיוכלו לעמוד, להחזיק אותם, ויוכלו, זאת אומרת, להיות בספירה, ולא להודיע על חולי, כי זה היה מסוכן. את היית חולה פעם? אני הייתי חולה, אני זוכרת שהיה לי חום גבוה, והתגעגעתי הביתה. אמר. מי עזר לך כשהיית חולה? במה אפשר היה לעזור? מילה טובה. והיה מי שנתנה לך את המילה טובה? החברה הזאת שמצאתי אותה, זה עוד היה לפני שפגשתי את בנות הדוד. קרה אחרי חודש אולי שהיינו באושוויץ, שפתאום מחפשים אותי. באו שתי בחורות ואומרות לי, תיגשי לגדר ויש לך שם הפתעה. האחיות שלך מחפשות אותך. אותן שלחו לעבוד בקרקו, ואחרי 3-4 שבועות הן חזרו לאושוויץ וחיפשו אותי. וככה אלה הבחורות מצאו אותי, ואני באתי לגדר באמת, והייתה שמחה גדולה וצער גדול. שמחה שמתראים וצער שאי אפשר להתאחד. הגדר מפרידה. אחות הגדולה שלי, היא הלכה למטבח וגנבה כרוב. וזרקה אותו דרך הגדר הגבוהה לצד שלנו, ואני קיבלתי את הכרוב הזה והבאתי אותו לבנות הדוד, וסחרו בזה. פרוסת לחם על כרוב, פרוסת לחם על כרוב, הייתה שמחה גדולה, אבל היא לא ארכה הרבה זמן, מפני שלקחו אותם שוב פעם למחנה עבודה, אז כבר אי אפשר היה להיפגש יותר. אבל הן לפחות ראו שאני עוד קיימת, ואני ראיתי שהן קיימות. ושתי האחיות שאני באתי איתן מהכפר שלי, פגשו את האחות הגדולה שבאה מהעיר האחרת, זאת אומרת, הן התאחדו. דרך אגב, היא הלכה עם העיר שלה, עם הגיסה שלה, וכשירדו מהרכבת, היא החזיקה את הילדה שלה בת 2.5, והגיסה גם החזיקה ילדה שלה בערך באותו גיל. בא חייל גרמני ולקח את הילדה של אחותי והעביר לידיים של הגיסה.
הגיסה הלכה לצד השני ואחותי לצד הזה. ככה היא נשארה בחיים. גם כזאת קרה. זה איך להתמודד עם האובדן. ואת היית שם ילדה קטנה, לבד. כשכבר היית בברק של המבוגרות יותר. כן. הייתה שם מישהי שדאגה לך במיוחד? בנות הדוד. בנות הדוד. הן רוחנית, רגשית, מוסרית. איך הם תמכו בך? גם מקודם כבר, שרק באתי לביקורים ופעם סיפרתי שאני חייבת למישהי פרוסת לחם. הם נתנו לי שאני אחזיר. איך קרה שהיית חייבת? כנראה הייתי נורא רעבה, ביקשתי. אמרו לי יותר לא לעשות את זה, גם לא עשיתי. אבל נתנו. כן. כן. טוב, עצם הדבר להיות איתן, זה כבר נתן לי חוזק. מי נתן לך פרוסת לחם? חברה טוב, זה הלוואה, זה לא ככה שאני לקחתי, אני צריכה להחזיר את זה. זה היה מקובל, זה היה מקובל, שביקשו והחזירו. תלוי למי הציק הרעב יותר ומתי. כן. וכל הבנות דודה תמכו בך ביחד, או שהייתה אחת שבמיוחד תמכה בך? כולן היו נחמדות וטובות אליי, כולן. כולן. הן היו מבוגרות יותר, אני הייתי בת 14 והן היו בין 30 ל-40. הן היו בנות של אח יותר מבוגר של אבא. כן, היו נחמדות מאוד. הן סיפרו על הבית שלהן, על החיים שלהן, וחקרו אותי, ככה. עשיתם איזושהי עבודה? באושוויץ לא. באושוויץ לא, רק במחנה השני שבאנו לשם. לספר על המחנה השני. עוד מעט. עוד מעט. תספרי עוד קצת, האם שם הצלחתם לשמור על חגים או ימי הולדת או איזה שהם ציוני דרך? באושוויץ שום דבר. שום דבר. שום דבר. איזה בנות עמים אחרים היו שם? ידוע היה שיש צוענים. אבל פגשתם אותם? לא במחנה שלנו. והיו מפולין. יותר לא. על כל פנים במחנה הזה לא היו. וגם לא ראיתי ולא הכרתי את כולם. 30,000 אולי. את היית עדה לאהבה, למעשה אהבה במחנה? היו, לאו דווקא באושוויץ, אבל היו מקרי קרבה ובדרך כלל נשים התיידדו. זה קשה מאוד להיות לבד. אז היו קבוצות, היו 2, היו 3, והן תמכו אחת בשנייה. תמיד היה קשר. היו גם קשרים מיניים במחנה? ייתכן שכן. אז אני לא הבנתי את זה, אבל כנראה שכן. היו. אבל את היית עדה להן? לא. לא, רק היו ככה לחישות. תספרי עכשיו איך עברת למחנה הבא שהיית בו. אז לבנות דוד שלי הייתה מכירה בלאגר הזה, צא לאגר, דווקא המנהלת של כל המחנה הגדול הזה, היא כבר גם כן הייתה שם הרבה זמן, הילינגר מגדה, והיא אמרה להן שאם תהיה אפשרות ללכת למחנה עבודה,
אז כדאי שתלכו, כי באושוויץ לא נראה שום דבר טוב שיהיה. אז הזדמן, ונסענו למחנה עבודה, לא כל כך רחוק מברגן בלזן. איך בחרו אתכם? איך הוחלט שאתם נוסעים? מתוך הבלוק הזה, כך וכך מאות אולי, לא יודעת בדיוק, לא יודעת. ומי החליט? אין לי מושג מי החליט, מי ילך. מלמעלה, אולי היא, אולי זאת המנהלת. אולי קיבלו הוראה שצריך לנסוע למחנה עבודה, מספר כך וכך נשים, ותבחרו או תגידו מאיפה. אז במחנה הזה התנאים היו קצת יותר טובים מבחינת המזון. איך קראו למחנה? קראו לזה אונטרלוס לאגר. איפה זה היה? איפה זה? אולי 30-40 קילומטר מברגן בלזן, אני לא יודעת לאיזה כיוון. זה כבר היה מחנה שגם מקודם היו בו שבויים. אינני יודעת מאיפה היו השבויים, אבל הוא היה מסודר עם בלוקים יותר קטנים, עם חדרים ומיטות עם מזרון, 2 שמיכות דקות בכל מיטה, ותנור בתוך החדר, שבחורף אפשר היה להדליק בו אש בערב. ובנות הדוד שלי הן ידעו גרמנית, אז כל אחת מהן קיבלה תפקיד על עצמה. אחת מהן שהתמונה שלה אחר כך אני אראה, היא הייתה לאגר אלטסטה, היא הייתה אחראית על כולם. השנייה הציגה עצמה כאחות, הייתה איזו מרפאה קטנה. השלישית הלכה לעבוד במטבח. הרביעית הייתה אחראית על החדר שאנחנו ישנו בו. אז ככה שכולן היה להן תפקיד. ואת? אני הייתי עובדת, אני פחדתי להישאר במחנה. אני תמיד רציתי להיות מחוץ למחנה עם המשטר, עם החיילים, עם הכל. אז כשיצאתי לעבודה הייתה לי הרגשה יותר נוחה פשוט, יותר נוחה. אז יצאנו מוקדם מאוד בבוקר, בחושך, והלכנו ככה בחצי שינה, חבוקים בשורות, וחזרנו עם חשיכה. והעבודות היו שונות, היו לנו עבודות עפר. היינו מעבירים כמויות אדירות של אדמה, מערימה אחת לערימה שנייה, ערימה שלישית. היו מקרים שחפרנו בורות, היו מקרים שעשינו תעלה. תעלה עמוקה של... מטרה? את העברה הזאת לא, אבל שהייתה תעלה, אז אנחנו ידענו שזאת תעלה. והיינו כורתים עצים, לא עצים אבותים, אבל עצים שהכוחות שלנו הספיקו לכרות אותם. והייתה קבוצה גדולה שעבדה בבית חרושת לתחמושת. גם אני עבדתי שם תקופה קצרה. איך קראו לבית החרושת? אני לא זוכרת איך קראו, אני רק יודעת וזוכרת שהיה שם סרט נע. איזה מבנה של פצצה משהו, וכל אחד צריך היה לשים משהו בתוך הפצצה הזאת. וכל מי שעבד שם, הוא קיבל צבע צהבהב כזה, ברונזה משהו, וגם הבגדים היו כאלה, וגם ריח כזה היה, כנראה מאיזה חומר קימי שהיה בתוך זה. ומה עוד? קיבלו כוס חלב שם, כוס חלב. דרך אגב, כל תקופת המחנה, אף אחד לא ראה, לא פרי ולא ירק, אף פעם. ולא תוצרת חלב, ולא כלום. כן. איך נקבע הקצב של העבודה, ההספק? היו צועקים, לוס ארבייטן, לוס ארבייטן. אבל אני לא זוכרת שהרביצו לנו שתעבדו יותר מהר. לא הרביצו, לא. והיו סלקציות. במקום הזה החזיקו רק נשים שיכלו לעבוד. אז כל כמה שבועות היה בא מישהו, הוא בוחר לפי פרצוף את מי לסלק, ובמקומם שלחו אחרות.
ומה קרה למי שסילקו? ידעתם? לא ידענו. לא ידענו, אבל חשבנו שלא כל כך טוב. טיפול רפואי לא היה, שום דבר לא היה. ערך לחיי אדם לא היה. מה? כמה נשים אתם הגעתם ביחד מאושוויץ לאונטרלאסן? יש ויכוח בינינו. הבת שלי שעדיין בחיים, היא חושבת שהיינו שם 1,000. אני חושבת שהיינו שם 500-600. והמספר הזה הגענו לברגן-בלזן, ונותרו פחות מ100 אחרי הטיפוס. אחרי הטיפוס בברגן-בלזן או כן. במחנה עבודה? לא, לא. ובמחנה עבודה היו נשים מהקבוצה שנלקחו בגלל שלא היו מספיק חזקות לעבודה? כל הזמן. מביניכם? כן, כל הזמן. סיפרתי שהיו סלקציות, היו מעמידים אותי, גם מחדר החולים, ראשית כל, מחדר החולים היו לוקחים. וחוץ מזה היו מעמידים אותנו בשורה, ומי שעשה את הסלקציה החליט לפי הפנים, איך מישהי נראית, יותר חיוורת או חולנית או משהו. זה גלוי לעין, מצב של בן אדם. אז זה הספיק כדי לקחת, ושלחו במקומם את אותו מספר נשים, יותר בריאות, יותר חזקות שיכולות לעבוד. מאיפה הם באו האחרות? אנחנו לא ידענו. לא יצא לדבר איתם? לא זכור לי. יכול להיות שמברגן-בלזן או ממחנה אחר, על כל פנים לא. אני לא זוכרת שידעתי. ומה היה מצבך את? כנראה שהמצב שלי היה קצת יותר טוב. מפני שהבת דודה הזאת שעבדה במטבח, לפעמים היא יכלה להגניב משהו. עוד, אני יודעת מה, תפוח אדמה אחד, או גנבו גם, גנבו. היה סלק בהמות, גם את זה גנבו ופרסו על לחם, ואכלו את זה בתיאבון רב. ואחרי שאני חזרתי הביתה, ניגשתי לשכנים שהיה להם רפת עם פרות, וביקשתי לטעום, ולא יכולתי לאכול את זה. אבל אז זה היה טעים. כן. כן. תספרי קצת עוד על היחסים בין האסירות והיחסים עם הממונים. פה היו הרבה מאוד ממונקאץ', ואנשי מונקאץ' זכרו מה שהיה בבית. אז היה איזה רספקט אל אנשים שהיה להם מעמד בעיר, זכרו להם את הדבר, אבל בעיקר ההתנהגות המקומית, איך בן אדם התנהג שם, אם הוא היה בסדר, לא עשה בעיות והתנהג טוב, אז ככה התייחסו אליו. הממונים היו בסדר. בסדר גמור. הממונים מאיזה מוצא הם היו? הונגרים, מונקאץ', ואחרים גם, היו בסדר. הם היו נשים או גברים? רק נשים. גם הממונים. את מתכוונת לגרמנים? אני מדברת על המנהלים, הממונים. אז הגרמנים את מתכוונת. אם גרמנים, אז גרמנים. כי היו גם היהודים. הנה הבת דוד שלי לאגרטסט, שהיא קיבלה את ההוראות והייתה צריכה להעביר. אז הם היו בסדר. הגרמנים, היו כמה בחורות והיו כמה גברים. הייתה אישה אחת שקראנו לה האישה החומה. היא הייתה אימת המחנה. היא הייתה אכזרית והיא עשתה לנו המון צרות מיותרות. מה היא עשתה? הרביצה. גם אני קיבלתי ממנה פעם עם מקל של גומי בראש. עוד לא הבנתי כל כך גרמנית, היה בוקר, אני רציתי לסדר את המיטה והיא אמרה לי שקודם אני אלך לבשרום. אבל אני לא הבנתי, אז קיבלתי ככה בראש. זה כאב. והעמידה אותנו לשעות, על סתם ככה, וצעקה, וקשה לי לזכור, אבל היא הייתה אימת המחנה. היה עוד אחד
גבר שאהב מאוד להרביץ, והייתה אישה מסכנה גבוהה, פרידה, דודה פרידה, ג'ינג'ית, לא יפה. כל פעם התנכל, היה מפיל אותה, היה בועט בה. היה גם מבוגר שהיה נחמד, ולפעמים נתן פרוסת לחם לבנות צעירות. היו גם צעירים מאוד ששמרו עלינו, ולפי ההתנהגות שלהם אפשר היה להבין שחסים עלינו, שחבל להם עלינו. היה גם כזה. היה גם כזה. גרמנים. גרמני. איך אפשר היה להבחין בזה שהם חסים עליכם? לפי מבט, לפי גישה, לפי שהוא לא צעק, לפי שהוא לא דרבן, לפי שהוא חייך אלייך, ולפי שביום האחרון כבר ברחו או משהו, אז הוא חילק אוכל, משהו, והוא נתן מנות גדולות של אוכל. אפשר היה להרגיש את זה. או שהיו כאלה שסיפרו קצת חדשות, כן. בכלל מילה אנושית, משהו. היו כל מיני, כן. היו גם שומרים ומנהלים שניסו לנצל את הבנות מבחינה מינית? אינני חושבת שיש גבר בעולם שהיה בא לו חשק אל נשים כמו שאנחנו נראינו שם. היינו מלוכלכות, היה לנו רק הבגד שעלינו. לא סב, לא מגבת, מאומה. קור. אם אנחנו כיבסנו בגד בלי סבון, צריך היה לייבש אותו על ערובת התנור. כמה זמן זה לקח לייבש? שעות. שעות. ובאותו הזמן? בלי. עם שמיכה או משהו? את השמיכה את יכולת לשים. היה לנו מין קומבינזון פלנל, זה עוד כיבסנו, תחתונים, גרביים. והיה לנו סוודר דק אפור וי, שלבשנו את זה על הקומבינזון, ועל כל זה הייתה שמלת הצמר עם הפסים. זה היה עבה וזה היה כבד, זה בכלל לא הגענו לכבס, כי זה לא היה מתייבש בכלל. אז רק את הדברים התחתונים. איפה קיבלתם את כל הבגדים האלה? במחנה העבודה הזה. במחנה העבודה הזה. והיה מחסן בגדים שאנחנו באנו בהם מאושוויץ. וזה היה סגור באיזה חדר. והיו לפעמים שגנבו משם כדי להתחמם קצת. זה היה חורף, היה שלג. היה מתחת לאפס. היו לובשים למטה לפעמים, ואז הם היו באים ומחפשים מתחת לבגד, אם יש עוד איזה בגד, או שמישהי הייתה לוקחת את השמיכה מתחת לשמלה, אז היו מחפשים את השמיכה ומרביצים מכות. לא היה נייר טואלט. היו מחפשים גם כן בגניבה מיני בגדים וקוראים חתיכות בד. מבחינת אוכל, איך זה היה בהשוואה לאושוויץ? בהשוואה לאושוויץ היה קצת יותר טוב, כי בצהריים היה יותר נורמלי, נגיד, לא דברים כל כך מוזרים. אבל הלחם היה גם פה מעט מאוד, רעבנו הרבה. היו לנו נעליים עם סוליות עץ והחלק העליון בד, ככה שזה תמיד היה רטוב. ובפנים הייתה בטנה של נייר עם הדפסה עברית. מאיפה? ואיך את היית אומרת היה המצב הנפשי שלך אז? התנדנד. לפעמים אופטימית, לפעמים פסימית. לפי המצב. אם רעבים מאוד, אז רע מאוד. אם יותר שבעים, אז קצת יותר טוב. לפעמים שמעו חדשות יותר טובות.
נגיד שכבר יותר קרובים, כבר עוד מעט המלחמה תיגמר, עוד מעט תיגמר. תחזיקו מעמד עוד מעט. היו כאלה שהשפיעו אופטימיות, והיו כאלה שהיו מיואשות ופסימיות. רוב הזמן את חשבת שאת תעברי את זה, תישארי בחיים, או שהיו לך מחשבות אחרות? אני חשבתי שאני אשאר בחיים. רק היו לי חששות, מה יהיה אחר כך? ומה את חושבת היום? בזכות מה את הצלחת לשמור רוב הזמן על התקווה? אולי הגיל. אולי הגיל. לא יודעת. אולי אופי. אולי אופי. והבנות דודה שלך, באיזה מצב נפשי הן היו? הן היו יותר פסימיות, הן גם ידעו יותר את המצב. אני לא כל כך יודעת את המצב הפוליטי ומה שהולך, אבל הן היו יותר ריאליסטיות והן חששו יותר. הן גם היו יותר מבוגרות והן היו פחות אופטימיות. כמה זמן את היית במחנה הזה? מסוף אוגוסט עד 12 באפריל. איזה שנה? 44, 45. ותתארי עכשיו מה קרה כשפוניתם משם. אז כמה ימים לפני שפינו אותנו משם כבר שמענו את הרעם של התותחים, שזה הולך ומתקרב. וידענו שמשהו יקרה. אחת הבנות אפילו ברחה, אבל ירו בה, אז החזירו אותה. היא לא מתה, קיבלה כדור במותן. בוקר אחד התעוררנו ואין שומרים גרמנים, אין החיילים. סליחה, אנחנו נעשה הפסקה קלה. נתחיל לספר על השחרור, סליחה, על הפינוי. על הפינוי. אז החיילים הגרמנים פשוט נעלמו, ואנחנו נמצאנו במחנה ללא שמירה. אבל כעבור זמן קצר באו שומרים אזרחיים, והעמיסו אותנו על משאיות, והביאו אותנו לברגן-בלזן. את כל הנשים. מי זה היה השומרים האזרחיים? מאיזה לאום? גרמנים, זה גרמניה. זה גרמניה. כנראה שהיה יישוב גרמני בשם אונטרלוס ליד, בגלל זה קראו למחנה הזה גם כן אונטרלוס. אז הביאו אותנו לברגן-בלזן. ברגן-בלזן זה היה משהו שקשה לתאר. מחנה ענק. אנשים על הארץ, אין להם כוח לקום. כל בוקר על יד כל בלוק, שורה של גוויות. הטיפוס השתולל שם. בשביל מים צריך היה לעמוד שעות בתור. טוב, זה לקח 3 ימים עד שבאו האנגלים, אבל זה היה זוועה, פשוט זוועה. וכשהם נכנסו, אז אני לא שמחתי. היינו כל כך בייאוש. זה כמו היה סוף העולם, המקום הזה. נורא. ואת ובנות המשפחה הייתם כל הזמן יחד? כן. אבל כולנו חלינו בטיפוס. ואחת מבנות הדוד גם נפטרה מן הטיפוס. השנייה, איצה. היינו חולים מאוד. אני אחרי הטיפוסות קיבלתי גם אנגינה בשקדים. הייתי מאוד מאוד חלשה.
כולנו, כולנו, ולקח הרבה זמן עד שהתאוששנו והבראנו. עשו בית חולים, השכיבו אותנו על הרצפה בחדרים, וכבר היה רופא והיה קצת טיפול עם האנגלים. והביאו גרמניות לטפל בנו. בתור אחיות. זה כבר אצל האנגלים. ואני זוכרת שהייתה נערה גרמניה, שאני לא יכולתי להוריד את העיניים שלי ממנו. יפה, פורחת, נורמלית, שדמות כזאת אני לא ראיתי מאז שאנחנו במחנה. פשוט צורה אנושית. מה היא עשתה שם? הייתה אחות. היה שוני כזה משווע בינינו לבינה. תספרי על היום שבו הגיעו האנגלים. אמרתי שלא שמחתי, והיה ייאוש, היה פשוט ייאוש. ייאוש. קלטתם שזה סוף המלחמה כשהאנגלים הגיעו? קלטנו שהאנגלים הגיעו והדבר הזה אולי ייגמר, אבל הפגיעה בנו כבר הייתה כל כך קשה. הנפילה הדרסטית, הטוטלית במצבכם, קרה מתי? עם הטיפוס. עם הטיפוס. אם לא הטיפוס, אז היינו משתחררים, היינו די מהר, כל אחת מנסה להגיע לאן שהייתה שייכת פעם, לראות אם משפחה חזרה או לא חזרה, אבל הטיפוס קודם כל חיסל בנו המון, המון. והיה עוד דבר שחיסל בנו. זה לא מתוך רצון רע, אבל האנגלים התחילו לתת לנו אוכל נורמלי. והקיבות שלנו לא היו רגילות, לא לשומן ולא לכל הדברים הנורמליים, ככה שאנשים קיבלו שלשולים נוראים, ומתוך חולשה נפטרו. פשוט נפטרו, כמו זבובים. אז איך היית מגדירה את ההבדל בין מצבכם במחנה עבודה ובברגן-בלזן? עוד לפני השחרור? איך אפשר להשוות? איך אפשר להשוות? תכף נעשינו חולים, בין גוויות. כל הזמן מתו. במחנה עבודה היינו פחות או יותר על הרגליים כולם. אמנם סובלים רעב וקור ועייפות וחוסר שינה וככה, תת תזונה, אבל על הרגליים, והטיפוס גמר. פלק טיפוס. אז בואי תחזרי ותספרי איך טיפלו בכם. עשו בית חולים, כלומר על הרצפה, מזרונים, בהתחלה היינו ערומות, לא היה בגד, רק איזה שמיכה, אחר כך קיבלנו גם כותונת לילה, וקיבלנו קצת אוכל, וכנראה קיבלנו משהו, גם תרופה. זוכרת גם שקיבלתי, אחר כך רק נודע לי מה זה, זריקות קלציום. שקיבלתי זריקה ופתאום כל הגוף שלי התחיל כאילו לבעור, כי יש לקלציום תכונה כזאת שזה מחמם מאוד את כלי הדם תכף, אבל לא הסבירו לי את זה. אז קפצתי בפחד, מה קורה לי? אז קיבלתי כמה זריקות קלציום שם לחיזוק. ושכבר עמדנו על הרגליים, אז התחילו לתת לנו יותר מזון ונתנו לנו בגד ללבוש. ורשמו אותנו והתחילו לסלק את השאריות של המחנה עם הטיפוס, לשרוף את הכל. זה הכל היה מגפה, אז צריך היה לחסל את הכל.
אחת שמה, זאת אומרת, הבת דוד נפטרה שם, אז כבר נשארו רק 3, ואני הרביעית, אז היה צער גדול. עם הטיפוס היא הלכה. הייתה חלשה ולא יכלה לעמוד בזה. ובזמן הזה התחלתם לשמוע משהו על יתר בני המשפחה, ההורים, האחיות? שום דבר, רק היה פחד גדול, כי כשהיינו באושוויץ ושאלו איפה הזקנים והילדים, אז הוותיקים עשו ככה, שהצביעו לכיוון השמיים. אז באה החרדה הגדולה, שנבוא הביתה, מי לא יהיה, מי לא קיים, מי לא קיים. כמה זמן נשארתם בבית חולים באזור ברגן-בלזן? קשה לי לזכור. האנגלים באו ב-15 באפריל, המחלה, מאי, יוני, אולי ביולי, אוגוסט. עזבנו את המחנה ונסענו לפראג. באיזה מצב פיזי הייתם? כבר יותר טוב, הרבה יותר טוב. זה בכל זאת כמה שבועות של מזון נורמלי ולא עבודה. זה כבר היה שיפור ניכר ללא השוואה. את יכולה לתאר איך נראית אז ואיך הרגשת? מתי? כשכבר המצב היה קצת יותר טוב ונסעתם לפראג. נראיתי די טוב, די טוב. כשהגעתי הביתה לכפר, זה אחר כך פגש אותי הכומר של הכפר, ידיד המשפחה, והתפלא מאוד, אבל את נראית טוב. לא קרה לך כלום, את נראית טוב. גם הייתי בגיל 15, 16, זה גיל של צמיחה, פריחה. טוב, אז אמרתי לו שזה לא בזכות הגרמנים, כן. ואיזה מצב רוח היה לך? פחד. צריך היה להתמודד עם האובדן של מי שלא יהיה, אמא, אחות. מתי ידעת סופית ש... בבית. בכפר. אז ספרי אליי, למה בעצם נסעתם בהתחלה לפראג? כי בנות הדוד שלי היו ממונקץ, והן פחדו ישר לנסוע לשם, כי הרוסים כבר היו שם. על כל פנים השלטון כבר לא היה הונגרי. אז מפראג הם רצו לוודא אם יש מישהו במונקץ. אפילו נסעו לבודפשט ומשם לוודא, וגם לכפר שלי התקשרו ונודע להן שאבי בבית. עוד לא אמרו שגם 3 אחיות, אבל אבי בבית. אז השמחה הייתה גדולה מצד אחד שאבא שם, אבל איפה היתר? טוב, היה קשה לנסוע. אירופה הייתה מפוצצת, גשרים, פסי רכבת, הכל היה הרוס, לא כימים תקינים. אז צריך היה לחכות עד שמתארגן איזה טרנספורט ואפשר היה להצטרף ולנסוע. והגעתי ב-26 ל-25 לבודפשט באוקטובר. ופגשתי שם, כבר ידעתי קודם ש3 אחיות שלי בבית, והן חיכו לי בבודפשט, ואחר כך נסענו לכפר אל אבא גם. והייתה שמחה לפגוש אותן, והיה צער שאמא ואחות אינן. מאיפה ידעתם באופן חד משמעי שאמא ואחות אינן בחיים? מתוך ההסתברות של הדברים, ששלחו אותן לצד השני, ואבא חיפש הרבה את האחות הקטנה דרך הצלב האדום. ואז נשארתם זמן מה בבית? בכפר? כן, גרנו בבית. אבא ניסה לשקם את המכרה, אבל הקומוניסטים הלאימו אותו. היה קשה להתפרנס, בינתיים נזכרתי איך התפרנסנו. היה רכוש, אז הוא כל פעם מכר משהו, חלק, בית, כרם, משהו, היה, מזה התפרנס. אני התחלתי ללמוד ככה אקסטרנית, כל 3 חודשים כיתה, ככה כדי להספיק.
אחר כך התחלנו לחשוב ולראות שבעצם אין טעם לחיות בהונגריה. כל החיים היו כמו חיקוי עלוב למה שהיה. אמא לא הייתה. אז צריך לזוז משם. אחות אחת הכירה מישהו מארצות הברית ונישאה לו ונסעה איתו והבטחנו לה שנבוא אחריה אחר כך. אי אפשר היה תכף, אבל עם הזמן שהתאפשר. דיברתם גם על פלסטינה? אז יותר מאוחר הגענו לגור בבודפשט, ושם אני הייתי חשופה לתנועות נוער ציוניות, וככה עוד אחות אחת שלי לא רצתה לאמריקה. אז שתיים עלו ארצה, ואבא עם האחות הגדולה נסע לאמריקה. ככה התפרקה המשפחה לשתיים, ואנחנו חיות פה כל השנים, והן שם. כשקרה הפילוג הזה, כן. הייתם מודעים למה שקורה? דיברתם על זה? אולי אחות פה ואני פחות מאשר האחות שם, ואבא והאחות הגדולה. הן עשו מלחמות קשות שלא נבוא הנה ולא ניפרד ולא נתפלג. טוב, אבל היינו צעירות ועקשניות, כנראה באנו הנה. מאז נפגשנו כבר הרבה פעמים, נסענו הנה והם נסעו שמה, ויש קשר טוב וקרבה טובה, וגם בין בני דודים קרבה נהדרת. אבל המרחק בכל זאת מרחק. אמנם היום זה פחות מאשר פעם היה, היום זה לא נורא לנסוע, גם כספית וגם זמן, זה לא ביום אחד אנחנו שם, בארצות הברית, לראות אותם. באיזה תנועת נוער הייתן את ואחותך בבודפשט? בשומר הצעיר. הייתה תנועה בשם משמר, נדמה לי. כן. אז תספרי מה עשיתם בתנועה בבודפשט ואיך הם העלו אתכם ארצה. היינו נפגשים בימי שישי, נדמה לי, היינו שרים כמה שירים עברית. לפעמים הייתה לנו מדריכה שהרצתה לנו מה הולך בישראל, איך העניינים. ותוכניות לעלות, זה גם כן בצורה אילגלית, הרי לא הייתה עלייה חופשית. והגענו ב-49, אז כבר הייתה המדינה, אבל מהונגריה אי אפשר היה לצאת באופן לגלי, אז גנבנו את הגבול. ספרי איך גנבתם את הגבול. בבקשה? תספרי על זה. את המקומות אני זוכרת, הידשני מתי, שם עברנו 30 קילומטר בלילה אחד, והגענו לקרבת העיר קושיצה. ומשם כבר שילחו אותנו ברכבות לברטיסלבה, ומברטיסלבה אני חושבת לזלצבורג, מזלצבורג לטרני, שם היינו גם בווינה. גם בווינה היינו תקופה, מווינה לזלצבורג, ואחר כך טרני באיטליה, ומברי עלינו באונייה גלילה. והגענו לארץ ב-49, 27 במאי. היו לכם איזה תעודות שגנבתם את הגבול? תעודות. אני חושבת שבאנו בלי תעודות. את התעודות עשו לנו אחרי שגנבנו את הגבול. ומה הנציגים של השומר הצעיר סיפרו לכם על פלסטינה ועל ישראל? דברים יפים. דברים יפים. זה לא תמיד טעם את המציאות, אבל זה נשמע מאוד טוב. קודם כל, זה אחרי מה שעבר עלינו שם כיהודים, וידענו שפה זאת ארץ היהודים, אז הייתה תקווה שזה לא יכול לקרות פה מה שקרה שם, ושנהיה בתוך עמנו. כן, רק אנחנו. רק אנחנו. לא סיפרו כל כך על ערבים. כן. אז את אומרת, כשעליתם לארץ, אז פגשתם מציאות שבמידה מסוימת הייתה שונה ממה שציפיתם. נכון. אז תספרי על זה. נכון, וגם
עם כל מה ששמענו וקיווינו, זה בכל זאת היה זר ומוזר ושונה. בשפה לא ידענו כל כך, בכלל לא בעצם, רק כמה מילים. והאקלים היה די קשה. צריך היה להתחיל את הכל מחדש, בלי מקצוע, בלי כסף. לאן הגעת? האמת שהיינו קשורים, היינו צריכים להגיע לאיזה קיבוץ. ובדרך, בזמן העלייה, זה לקח כמה שבועות, הייתה איזו מריבה גדולה והתפרקו, וחלק נשאר בחוץ וחלק נשאר בפנים. אני אפילו לא זוכרת את שם הקיבוץ שלשם היינו אמורים לבוא. אז באנו פשוט לבית עולים אגרובנק על יד חדרה, וצריך היה משם למצוא סידור, לצאת החוצה ולהתחיל חיים חדשים, עצמאיים. הייתה לי בת דוד כבר. רק רגע, את זוכרת על מה היה הוויכוח? לא, לא. אידיאולוגי משהו. אידיאולוגי, כן, פשוט. והקיבוץ שאליו הייתם מיועדים ללכת, לאיזה תנועה השתייך? השומר הצעיר, כן. אז את הגעת לאן? אז מבית עולים באנו לבקר בת דוד שגרה בהוד השרון. אז זה היה רמתיים, היא כבר הייתה פה כמה חודשים קודם. היא נישאה אחרי המלחמה והייתה בהיריון ורצתה ללדת את בנה בישראל שייוולד צבר. אז היא נסעה בחודש התשיעי והיא הצליחה ללדת אותו פה, והוא בחור טוב, היום בן 50, הכל בסדר. אז ביקרנו אותה וחשבנו אולי היא יודעת איפה אפשר לעבוד, לגור, משהו. אז היא דווקא הכירה, כי היא הייתה פה תופרת קצת והיו לה כבר מכרים. אז יש מקום במסעדה אחת בהוד השרון. אז תלכי ותשאלי. ומה שהיה נפלא עם המסעדה הזאת, שנתנו עם העבודה גם חדר קטן. אז יכולתי, אני עם אחותי ביחד ורה, לגור שם, ואני התחלתי לעבוד במסעדה, בלי שפה. בתור מה? בתור מלצרית. אז איך הבנת מה רוצים לאכול? למדתי די מהר ועשיתי גם טעויות. למשל, פעם אחת במקום כבד קצוץ הבאתי קפה הפוך. כן. ואחותי גם כן, מישהו מבאי המסעדה השיג לה עבודה בבית חרושת לצמר. עשו שם סוודרים, דברים כאלה. עד היום בית חרושת, לא, אולי הוא כבר לא קיים. אז היה לנו חדר והייתה לנו עבודה. ואני זוכרת את היום הראשון שעבדתי, ובאתי לבקר את הבת דוד שלי אחרי העבודה, והייתי מאושרת עד הגג שהנה אני בישראל, והנה אני עובדת, אני מפרנסת את עצמי פעם ראשונה בחיים שלי, איזה כיף. ואחר כך התברר שהעבודה במסעדה הייתה קשה לרגליים שלי. אז חיפשתי דבר אחר. אחרי כמה חודשים מצאתי עבודה במשק בית. זה כבר היה יותר קל. והכרתי כבר את בעלי לעתיד והתחיל ללמד אותי עברית ברצינות, עוד במסעדה שעבדתי שהתחיל ללמד אותי, ולאט לאט קלטתי את השפה והיה יותר קל בהרבה. וצריך היה לצאת מהמסעדה, אבל לאן? אין חדר. חיפשנו. הייתה עוד משפחה נהדרת פה, איפה שהבת דוד שלי גרה פעם, בהוד השרון, משפחת בוכשטב. אז הם נתנו לנו לגור בחדר שהבת דוד יצאה משם, וככה יכולתי לעזוב את העבודה במסעדה ולגור שם. רחל, את באה ממשפחה דתית. נכון. איך היה יחסך לדת לפני המלחמה? לפני המלחמה הייתי כמו כל משפחתי, האמנתי באלוהים ועשיתי את המצוות שצריך היה, לא לעבוד בשבת ולא לנסוע בשבת ולא לקרוא נייר בשבת. אבל כשהייתי בבלוק 7 וכל הילדות התחננו לאלוהים שיעזור להם, ומה קרה? אז אחר כך?
אחר כך אין לי אמון. אם זה יכול היה לקרות, אז איפה אלוהים? ובמה את כן מאמינה עדיין? קשה להגיד. פעם האמנתי שאדם הוא טוב מיסודו. היום אני לא מאמינה. מאמינה בקשר של ידידות, בקשר של משפחה. תגידי, כשהגעת לארץ, מה הרגשת? אנשים התעניינו במה שעברת בשואה? שאלו אותך? רצו להקשיב לך? אני לא יכולתי לספר. אני הייתי זקוקה לכל הכוחות הנפשיים כדי לדחוק את זה. כי אם הייתי חושבת על זה, הייתי משתגעת. פשוט לא דיברתי, לא סיפרתי, לא אמרתי. כאילו קברתי בתוכי. לבעלך כשהכרת אותו סיפר? לא, לאף אחד. גם לא לאבא שלי, גם לא לאחיות שלי, לאף אחד. וניסו לחקור אותך, לשאול אותך? ניסו, אבל ראו שאני לא יכולה, הפסיקו. מקלבים כלליים, איפה הייתי, אבל לא יותר מזה. לא יותר מזה. איך החברה הישראלית קיבלה אותך כאן, לפי הרגשתך? בהוד השרון קיבלו אותנו די יפה. היינו שתי בחורות נחמדות וצעירות, ועבדנו וניסו לעזור לנו. לא, אין לי טענות. והמשפחה הזאת שגרנו אצלם, הם היו נהדרים, משפחת בוכשטב, וגם בעלי המסעדה, הייתה שם רק גברת עם בת ובן, עד היום חברה, הבת, הם נחמדים וטובים, אין לי טענות. רק בכל זאת הייתה איזו מוזרות שאני הייתי שונה. כי אני באתי ממקום אחר, והרקע שלי קצת שונה, והם אחרים קצת. אבל אין לי טענות, ממש לא. לא נתקלתי בעוינות או משהו. לא, אף פעם. הרגשת שווה מבחינת מעמד חברתי לתושבים הישראלים? מבחינה אישית אני חושבת שאני אדם בסדר, גם אני בסדר, כן? אבל אני לא משתווה להם, כי הם גרים במקום הזה, מכירים אותו היטב, וגדלו בו ונולדו פה, אז אולי פה הם עליונים ממני. את מדברת על עכשיו או העבר? גם עכשיו יש הבדל. גם עכשיו. אף על פי שאני כבר עושה פה 50 שנה. אבל הילדות שלי לא הייתה פה. ומה שהם עברו והיו חשופים להם, אני לא הייתי. וחסרים לי דברים מהתקופה הזאת, גם בשפה, גם בהיסטוריה. אבל אי אפשר לשנות את זה, אי אפשר להיוולד בו זמנית בשני מקומות. ואת גידלת 3 ילדים. כן, לשמחתי. את חושבת שהחוויות שעברת בשואה השפיעו באיזושהי צורה על הדרך בה גידלת אותם? אני לא חושבת. אומרים שבסופו של דבר כל אחד מגדל את ילדיו כמו שגידלו אותו. איכשהו חוזרים או על הטוב או על הרע. אני חושבת שהשתדלתי לחנך אותם או לגדל אותם כמו שהוריי גידלו אותי. כמובן בתוספת הבעל שלי, כי הוא גם כן חלק שותף, כן? אז הוא נתן את חלקו לפי מה שהוא קיבל פה, מהוריו או מהסביבה או מהמציאות שפה. היו לכם איזה שהם עקרונות חשובים בחינוך? לא, אנחנו רצינו שיהיו אנשים הגונים, אנשים ישרים. זה פחות או יותר, אף על פי שזה לא רע לפעמים להיות קצת פחות ישר. זה עוזר בחיים, אני יודעת.
ועכשיו, אחרי כל השנים האלה, קורה שאת חושבת או את חולמת על הדברים שעברת? קורה. כל השנים זה קרה בעצם. היו ימים, היו לילות שלא יכולתי לישון. תקופה, ואחר כך רגיעה, ואחר כך עוד פעם. ולא רציתי שהילדים ידעו את הזוועות האלה. קודם הם היו קטנים ורקים, באמת היה לי חבל עליהם. אי אפשר להסביר את זה, אי אפשר לספר את זה. זה לא הגיוני, זה לא מתקבל על הדעת. הם יראו את הקלטת הזאת כשתקבלו אותה. היית רוצה למסור משהו, איזשהו מסר שיש לך לומר לילדים, לנכדים ולאנשים אחרים שאולי יראו את הקלטת הזאת? שאני מקווה שלא יגיעו למצב שאני הייתי בו, שיהיו להם חיים יותר טובים. בעצם כבר יש להם חיים הרבה יותר טובים. גדלים פה, כבר מגדלים את ילדיהם פה. חלק מהם כבר יותר גדול ממה שאני הייתי אז. נכדה בת 19, חיילת. אני מקווה שיהיה לה. אנחנו עומדים לסיים. יש משהו אולי שרצית עוד לומר ולא הספקנו? קוריוז קטן, שבמחנה הרי אחת הבנות דוד עבדה במטבח, וערב אחד בחושך היא הביאה משהו קטן לאכול. היא נתנה לי אותו ואני אכלתי אותו ואכלתי אותו ואכלתי אותו, ואני לא יודעת מה אני אוכלת. לא זיהיתי את הטעם, זה היה כמו בגן עדן. בסוף היא גילתה לי מה זה. תבשיל גזר. עד כדי כך המאכלים שאנחנו קיבלנו היו כל כך רחוקים איפה שהפסקנו על התבשיל שאכלת? אבל כבר סיפרתי אותו, לא? עוד פעם? לא? היה עוד משהו שרצית לספר? מה שעוד רציתי לספר. זה על חייל גרמני אחד. כשהעבירו אותנו מאושוויץ למחנה עבודה באונטרליס, אז הכניסו אותנו כמובן לקרונות של בהמות. והיינו בשורות של 5, ואת השורה שלנו קטעו באמצע. אחות אחת ואני בקרון אחד, ו3 אחיות בקרון אחר. ובאותו זמן דבר כזה שיקרה, אי אפשר לדעת מה יהיה הסוף, לאן ייקחו אותנו, אם אנחנו נהיה ביחד או לא נהיה ביחד. אז האחות הזאת שנשארה איתי, מנצי, היא כל הלילה ביקשה את החייל הגרמני, בבקשה תלך ותחפש את האחיות שלי. כל הלילה היא דיברה איתו. ובבוקר החייל הזה הלך, עבר מקרון לקרון, מקרון לקרון, מקרון לקרון, והביא את 3 האחיות לקרון שלנו. זאת הייתה שמחה גדולה מאוד. זה נדיר שיעשה דבר כזה משהו, נכון? אז זה נשאר אצלך זה נשאר, כזיכרון כן. חיובי. כן, בהחלט, בהחלט. עוד דבר שרציתי לשאול אותך, את נשואה לבעל שהוא יליד הארץ. נכון. האם את יכולה לספר משהו על איזה מפגש מיוחד בין תרבויות, בין עבר שונה שלך ושלו? המצב הוא כזה שהבעל שלי אומנם הוא צבר,
אבל אולי גם זאת אחת הסיבות שאני נקשרתי אליו, כי הוא קצת שונה מיתר הצברים. כשהכרתי את הצעירים פה באזור, כולם דיברו בקול רם ומהר, בקול שאפשר היה להבין אותם. הוא דיבר בנחת, והוא איש משכיל, גמר אוניברסיטה, ואיש תרבות. זה קסם לי, והתרבות שלו כללית. הוא כמובן ישראלי ויודע הכל, אבל גם תרבות כללית. ככה שבמידה מסוימת הייתה קרבה גם בתרבויות שלנו, וגם באופי שלנו, וגם קצת אהבה. אז ככה שהזיווג היה די מוצלח, ואני מאוד מרוצה שהצלחתי למצוא מישהו שנולד פה ומושרש פה, כיוון שלילדים שלי זה נתן הרבה יותר. אני לא יכולתי לעזור להם בשיעורים בהתחלה, הכיתות הנמוכות עוד כן, אבל בעברית איפה היה לי היסודות והמרחב, איך נקרא לזה, מה שיש לו, כן? אז זה מאוד טוב. חוץ מזה אנחנו משלימים אחד את השני. אני קצת ככה פחדנית יותר, הוא קצת יותר מעז איתם, אז איזנו אחד את השני בגידול הילדים. הם ברוך השם בסדר. את רואה, אני אומרת ברוך השם. מה שעברת בשואה זה באיזושהי צורה קיים, משפיע במערכת היחסים שלכם, שלך ובעלך? לא, אני לא חושבת. אני מסתירה ואני לא מפגינה מצבי רוח, אני משתדלת לדכא ושאף אחד לא יסבול מזה. לא מגיע להם. לא הגיע גם לי. רחל, אני מאוד מודה לך. אני מודה לך. מודה לך שעשית את המאמץ הזה. זהו בעלי, יוסף מרגלית, שאני נשואה לו כבר 47 שנה. בעלי הצבר, שעזר לי להיקלט בארץ. טוב, נפלה לידי מציאת שרע. אני עברתי ברמתיים, הוד השרון, וישבו שם כמה חבר'ה, ואני רק עברתי שם, בוא תצטרף אלינו, נשב קצת. אז ישבתי קצת והסתכלתי סביב וראיתי 3 בחורות שלא ראיתי, ושמתי עין על אחת, אמרתי זה מעניין אותי מאוד מאוד. ואחר כך עשיתי כמה מאמצים כדי שהיא תהיה שלי. דבר ראשון, הצעתי לה שאני אלמד אותה עברית, חינם אין כסף, ואמרתי לה את המטרה. ולימדתי אותה עד שהצלחתי שהיא למדה טוב. זה הכל. אולי נוסיף עוד פרט אחד, שאחרי שניסינו כעבור כשנה, או שנה וחצי בסך הכל, עם כל החיזורים, הלכנו הרבה פעמים לבקר בנות משפחה, והללו עדיין לא ידעו עברית, אז אני הייתי כמו תרנגול בבני אדם, אני לא הבנתי שום דבר. עד שהחלטנו לעשות חילוף, ואחרי שהיא למדה ממני את העברית מקודם, אז היא השתדלה ללמד אותי הונגרית. גם אני חינם. וגם כן חינם, כמובן. ואז, כפי שאפשר להיווכח, אני יודע גם עברית וגם קצת הונגרית, והיא יודעת הונגרית טוב מאוד, אבל די הרבה עברית. ועדיין יש מה ללמוד הרבה מאוד. הרבה מאוד. זה הסיפור. זאת תמונה מ-1922, חתונה של דודתי בשקט עם דודי יוסף. זאת תמונה מ-1922, חתונתם של דודי יוסף בוק ואשתו ארז'בט. מצד שמאל ההורים של הדוד, בוק פרנץ, חנה אשתו. מצד שני ההורים גרינברגר יוז'ף והסבתא. ההורים שלי מצד ימין למעלה, אבא אהרון גרינברגר ואימא בוק ארז'בט. היתר ממשפחת גרינברגר, אחים, גיסים, למטה נכדים, ביניהם האחות הכי גדולה שלי, אירי. זאת תמונה מהכפר שנולדתי בו, דיסנוש הורבת, היום איז'ופלווה,
משנת 1936-7, אני בכיתה ב' על יד המורה. מצד שמאל אחותי הקטנה קטלין, והבדות שלנו בוק ורוניקה מריאנה. כיתה ב' וא' ביחד. זאת גרינברגר אגנש בגיל 13, היום רחל מרגלית בת 68. זאת אחותי גרינברגר קטלין שנספתה בשואה עם אמא ב-44. זאת אחותי אירן עם בעלה אלבאואר יוז'ף ביום חתונתם, שהתמונה הזאת הייתה תלויה 40 שנה אצל חברה בכפר. זאת בת דודי מנצי גרינברגר פלדמן עם נישואיה, שהיא הייתה אחת מבנות הדוד שהצילו אותי במחנות. זאת תמונה של רחל ויוסף מרגלית, כפר מלל, חצי שנה לאחר נישואינו. זאת משפחתי, יוסף, רחל מרגלית, תרצה, לשעבר מרגלית, היום יובל, לאה, קרני, אהרון יהושע מרגלית. אלה ילדים של לאה מרגלית קרני, יונתן בן 15, דפנה בת 11. זה אמוץ קרני, בנם השלישי של לאה ודני קרני. אלה ילדים של תרצה וחיים יובל, שלומית בת 19, שאול בן 15. זה אוריה יובל של תרצה וחיים, היום בן 6.